ערב שבת שלום, פרשת תרומה. נכנסנו לחודש אדר שיבוא עלינו לששון ולשמחה. ועשו לי מקדש, בורא עולם מבקש, תבנו לי בית. ידוע המחלוקת, הרמב"ן, רש"י, האם ציווי בניית המשכן הגיע לאחר חטא העגל, לפני חטא העגל? בונים את המשכן. אחד הרכיבים לבניית המשכן, עצי שיטים. איפה יש להם עצי שיטים? זהב, כסף, נחושת, לקחו מביזת הים, לקחו מביזת מצרים. מאיפה יש להם עצי שיטים? אומר רש"י, עצי שיטים, יעקב אבינו הוריד, כשהוא הגיע מכנען למצרים, הוא סחב איתו עצי שיטים, נטע אותם במצרים, ואמר לבניו, כשתצאו ממצרים, תצטרכו לבנות משכן, הנה לכם הקרשים, הנה לכם העצים. אני שואל את עצמי, יעקב, סוחב קרשים, סוחב עצים, נטע את העצים, אברהם אבינו, הסבא אברהם נוטע עצים. יעקב, כשהוא יורד למצרים, כורת את העצים, מוריד אותם למצרים. מה ההתעסקות עם העצים? תביא עצים, תביא מה שיש באותם רגעים, ועם זה תבנה את המשכן. מה כל כך חשוב ליעקב אבינו להתעסק עם קרשים? והתורה כותבת, ועשית את הקרשים, עצי שיטים עומדים. איזה קרשים כותב רש"י? אותם קרשים שיעקב הוריד למצרים. כשרוצים לבנות בית, עלינו להשתית את הבית עם יסודות איתנים וחזקים. מה הם היסודות בבניית בית? העבר. כשאנחנו רואים זוג שבונה בית, תסתכלו על הסבא, תסתכלו על הסבתא, תסתכלו על השורשים שהם השרישו באדמה, ועל אדני אותם שורשים תבנו את ביתכם. כשבונים משכן, לא בונים אותו עכשיו חדש. אנחנו לוקחים את העבר, יעקב אבינו, ואיתם בונים את הבית שישכון ותשרה בו השכינה. לסיום, במשכן היה דבר מעניין. היה ארון ברית השם, בתוכו מונחים לוחות הברית. גודל הארון, 2.5 אורכו, 1.5 רוחבו, 1.5 קומתו. למה חצי? 2x2, 4x4, 3x4, למה חצי? הכל חצי. התורה באה ללמד אותנו. הארון מסמל את התורה, כמו שמופיע ביומא ע"ב. כיוון שהארון מסמל את התורה, באה התורה ואומרת לך, אתה רוצה ללמוד תורה? אם תרגיש שאתה מושלם ויודע הכל, אז אין לך מה ללמוד. אתה הרי יודע הכל. כותב רבינו הכלי יקר, לכן התורה נתנה מידות חצויות בארון. להגיד לך שבחוכמת התורה אתה אף פעם לא שלם. תמיד לשאוף וללמוד עוד ועוד חוכמה. יזכה אותנו השם, שנדע להבין את התורה ולהתחבר לחוכמת התורה, ושנזכה להיות אנשים מושלמים שמחוברים לשורשים הגדולים שלנו. אמן ואמן. שבת שלום ומבורך.